אחד המטבלים שאני מאוד אוהב זה רוטב אלפאים. אני יודע שיש כאלה שיטענו שזה לא רוטב האמיתי אלא זה רוטב רמולד, אבל אני מתבסס על סופיה ללונד, מי שלא יודע מי, כדאי שקצת יבחש בהיסטוריה וילמד שדברי אלוהים קדושים. אופס. בכל מקרה, זה לא רוטב, זה נקרא מטבל, כי אנחנו טובלים בתוכו את המאכל, אם זה סלמון, אם זה חלומי, גבינה, או כל מטבל אחר, שניצל, או בהוספה מועטה, לא אמבטיה, בסלט ירוק. אז נכין אותו. טוב, נתחיל. מיונז. על זה קטשופ. זה קטשופ, לא מה שעשית קודם, לא יפה. חרדל. מיץ לימון טרי. נהדר. מלפפון חמוץ, תוצרת בית, ברור. לדעתי עד שום מכונה אין פה. אני רוצה שיהיה מה שנקרא מטבל עגול עם טעמים, אבל ייחודיות לכל ירק שנמצא בו. ירק או כל תוספת אחרת. אתה תחזור לפה, בצל ירוק וביצה חסרה. פעם אחת. פעם שנייה. ופעם שלישית. זהו, לא תראה לכם עם הביצה כבר. אני יודע שיש רוטב האיים, אלף האיים, בתוך סקוויזרים, זה נקרא סקוויזר, בבתי אוכל. יש שם משהו מוזר, לא יודע מה, אבל אם אתם קוראים את הרכיבים, שונה לחלוטין מה שאני עושה. שם כתוב מיונז וקטשופ וקפה ואני לא יודע מה. אני מסתמך על מה שגברת ללונד כתבה. מעט פפריקה אדומה, כתוב חצי כפית מלח, עוד נגיעה, צריך לטעום כמובן, פלפל שחור. אני עובד עם מטריפה, אבל לא טורף, מערבל. רואים? ממש אפשר, ניתן לראות את מרכיבי הרוטב, מטבל. מה שלכאורה חסר פה, אלו שני דברים. א', שמנת,
ובית פלפל אנגלי טחון, נוותר גם על זה, גם על זה וגם על זה. מעולה, ממש ממש מעולה. הלאה, כמובן אסור לשכוח שם, כן, אני מנסה להיות תימני, נכון, והיום זה שביעי 12 למקרר.